נדבר על מרחב שוויוני לאנשים עם מוגבלות. תכף נבין על מה מדובר, ואנחנו היום עם שני שביט שמרכזת את המיזם בציונות 2000, ואושרת מורד, שמנהלת מרכז השליטה ורכזת נגישות בישראל. נתחיל איתך שני, היי. אהלן. ברוכה הבאה. תודה. אז מה זה מרחב שוויוני לאנשים עם מוגבלות? צרכני שוויוני לאנשים עם מוגבלות. אז בחרת את המילה המדויקת. אנחנו באמת מדברים על מרחב שהוא צרכני, והוא חלק מהחיים של כולנו בעצם. כולנו צרכנים, נבונים יותר או פחות, כל אחד במחיר אותה. כן, זה בהחלט, עדיף לא ניכנס לנושא הזה. בדיוק, אבל בעצם אנחנו מבינים שיש עולם שלם, שכולנו חלק ממנו, אבל אנשים עם מוגבלות, על כל סוגיהם, על כל סוגי התפקוד בעצם, הם מודרים מחלק מאוד משמעותי בו. ואנחנו במיזם שווה פיתוח בעצם פועלים כדי לצמצם את ההדרה הזאת, ולפתח עולם צרכני שהוא מסתכל על כולם, ועל אנשים עם מוגבלות בצורה מכלילה יותר, בעיניים בעצם של עיצוב מכליל. זה ככה... שתכף ניכנס גם ונסביר מה זה עיצוב מכליל, אבל תמחישי לנו, הרי אנחנו לא מדברים פה רק על רמפה לכיסא גלגלים, או על מכשיר שמסייע נניח מבחינת ליקוי שמיעה, יש פה משהו יותר עמוק, נכון? תנסי להמחיש לנו את זה. נכון, כך. אז אנחנו בעצם מדברים על כל העולם שהוא beyond compliance, כל מה שאנחנו לא מחויבים אליו לעסקים על פי חוק, והרעיון הוא בעצם לקחת את פורטפוליו המוצרים בעצם של חברות עסקיות, ולהפוך אותו למותאם יותר גם לאנשים עם מוגבלות וסוגי תפקוד שונים. הרעיון הוא לקחת את המוצרים הקיימים, או כאלה שדורשים פיתוח ועדיין לא קיימים, וממש לעשות את המסע הזה יחד עם העסק, כדי להפוך את המוצר שלו למתאים יותר בצורה כזאת או אחרת עבור אותו אדם עם מוגבלות. אוקיי, אני חושב שמה שיצר פה הרבה שיח, שאולי אנשים יזכרו, זה הקמפיין ששטראוס עשו על פתיחת חטיף ביד אחת. נכון. זו דוגמה בעצם למעלה. נכון, אז זה באמת אחד הפיתוחים המאוד מרשימים שלנו, יחד עם חברת שטראוס, שהם שותפים נהדרים. ובעצם יש לנו היום כ-15 חברות שותפות איתנו בתוך שווה פיתוח שפועלות כל אחת בנתיב שלה, בעולם הצרכנות שלה, כדי לפתח מוצרים ושירותים מותאמים יותר. ותכף נשמע גם דוגמאות מישראל, לכן אושרת תצטרף אלינו, אבל תני לנו מה הדרך שצריך לעבור פה כשעסק נכנס לתהליך כזה. אז אני אדבר בהרחבה בעצם על התהליך שאנחנו עושים יד ביד בעצם עם העסק, ואני אגיד ששני עקרונות מנחים אותנו בעבודה עם כל העסקים כולם. אחד זה באמת עיקרון של עיצוב מכליל, אנחנו תמיד מסתכלים על איך לפתח לקבוצת קצה, לאוכלוסיית קצה, אבל העיצוב הזה, החשיבה המתקדמת הזאת מאפשרת בעצם לחשוף את הדבר הזה ולהתאים אותו לקבוצה הרבה יותר גדולה של אנשים. אנשים עם מוגבלות הם מעל 18% באוכלוסייה הכללית, זו קבוצה מאוד מאוד גדולה, וקבוצה צרכנית שצורכת גם היום, אנחנו פשוט רוצים להפוך את חוויית הצרכנות הזאת לטובה ומותאמת יותר עבורם. יש שם מגוון מאוד גדול של סוגי מוגבלויות וסוגי תפקוד, ולכל אחד מהם, כמו לכולנו, יש צרכים אחרים. כשפה אני מניח שיש רכיב, אם אמרת שחלק ראשון יהיה אותה חשיבה על עיצוב מחליק, כלומר, איך לעצב את המוצר או את השירות, כך שהוא יהיה נגיש למגוון המוגבלויות, החלק השני יהיה מן הסתם להבין את הצרכים שאנשים עם מוגבלות. אז ההבנה הזאת של הצרכים היא באמת משהו שאנחנו עושים, והוא מלווה אותנו בכל תהליך הפיתוח. ואנחנו עושים אותו תמיד בצורה מלאה ושקופה, יחד עם אנשים עם מוגבלות בעצמם, יחד עם הגופים שמלווים אותם, עמותות המובילות בתחום, שהקמנו יחד איתם את הפורום העמותות שלנו, וכמובן מומחים לעיצוב מכליל, לריפוי בעיסוק, שמלווים אותנו גם בתוך התהליכים האלה. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן באיזשהו שיח באמת מאוד מאוד פתוח, ומאוד מעמיק על הצרכים והדיוק, ואנחנו לא זזים בלי זה. זאת אומרת, זה חלק מאוד אינרנטי בתוך העבודה שלנו. מאוד יפה. אושרת, תודה שהצטרפת אלינו. תודה היי. שהזמנת. את מנהלת את מרכז השליטה וגם מרכזת הנגישות בישראל. אכן. אז קודם כל, הכל בסדר, שליטה במקום, מותר לך לצאת. כל המטוסים בשמיים, הכל רגוע. נהדר, יופי. אז עכשיו אנחנו יכולים לדבר על מרחב צרכני שוויוני לאנשים עם מוגבלות, בתעופה, זה חתיכת סיפור. אז שתפי אותנו קצת מה הדרך שעברתם פה. בואו נתחיל אם לפני כן היינו מדברים על הלקוח הצרכני שמשתמש בתעודה, וכמו שאתם יודעים מדובר בכ-18%, אבל זה לא זה, ה-18% הזה מטיילים מבני משפחה,
ולבני משפחה והחברים, ונוסיף לכך את הגיל השלישי, מדובר בעצם בנתח שוק שהוא מאוד מאוד משמעותי, נכון. ויש כאן גם פוטנציאל כלכלי מאוד, בתוך מאוד, הסיטואציה מאוד. הזאת. אבל אני באה ושמה לך את זה רגע על השולחן, כי מי שחושב שהנגשה זה משהו ששייך לאותם אנשים עם מוגבלות, לא קורא נכון את התמונה, כי זה גם אני ואתה, נכון, כאשר נעשה בטעות תאונה או נחלה, וכשנתבגר, אלא אם יש לך איזושהי תעודת ביטוח שאני לא מכירה אותה. כן. אז האינטרס של כולנו זה לראות בעצם שהסביבה שלנו תהיה מכלילה, והיא תהיה מותאמת, ונכון לעכשיו כרגע היא לא. לא הסביבה הפיזית ולא הסביבה הצרכנית. נכון. אז כאן ברגע שאנחנו בהתחלה קודם כל מבינים שזה נוגע גם לי ולך, באותה מידה, בלי קשר לתעודה שאנחנו מחזיקים, זה משנה קצת את התפיסה שלנו. אם אתה מסייע להורים מבוגרים, כבר נכון. אתה תשים לב שפתאום כאילו יש לך סקאלה שונה לחלוטין נכון. של צרכים, שפתאום אתה צריך לשים אליה לב, ופתאום אתה מוצא את עצמך מתכלל עבורם כל מיני שירותים שלפני נכון. כן בכלל לא היית חושב עליהם. נכון. והיום, ובזה אנחנו עוסקים. אז זה הדבר הראשון, ובאמת כאילו מדובר... אני מניח שיש פה הרבה מאוד עבודה פנימה בתוך הארגון, של הכשרה בעצם נכון, של נותני השירות, נכון. של מעצבי השירות. אז אני לא מעצבת מוצר, אנחנו נותנים okay. שירות. וכאן אנחנו כסיתונאית תיירות המובילה בישראל, יש לנו... Okay. מטווח מאוד מאוד גדול של שירותים, בין אם זה טיולים מאורגנים, או טיול ומלון ועברות, וכל מיני דברים כאלו, ואנחנו צריכים לדעת לתת את המענה לכל הטווח הזה. ומה שקרה ברגע שבעצם נפגשנו עם אותם צרכנים, וישבנו בקבוצת מיקוד yeah. בעזרת שווה פיתוח, ישבנו עם משפחות מיוחדות ושאלנו אותם, רגע, מה אתם רוצים? פתאום זה פתח אצלנו איזשהו עולם חדש, איזו רדאר, של עשייה, והתחלנו להסתובב עם אותו רדאר בכל התחומי העיסוק שלנו, כדי לראות איפה אנחנו יכולים לבצע שינוי, ואיזה דברים אנחנו יכולים לעשות. הכל התחיל בעצם מלעבוד בעצם על חבילות תיירות נגישות, שבעצם במקום שמשפחת או זוג ירצה להרכיב לעצמו ויחפש בעצמו את הפריטים הנגישים לאורך התהליך, אנחנו כבר נוכל לתת את זה. אבל זה לא רק שם, זה בעצם כאילו עולם חדש שבו חברנו למשל טרווקסי, שזה סטארט-אפ ישראלי, שממש בודק האם החדרים במלון הם נגישים, וחדר נגיש זה כאילו זה עולם אחר. זה הרי הבית שלך בנסיעה, ואם הוא לא מונגש, אתה חסר אונים, אני מניח. ולכל אדם נגיש זה משהו אחר, זה האם אני צריכה שהמיטה שלי תהיה בגובה של 40 סנטימטר או 50 סנטימטר, ומה השירותים שאני צריכה באמבטיה, ואולי אני רוצה בכלל לשחות בבריכה, ואיפה העולם הזה, ואיך אני עושה את זה. זה המשיך בזה שאנשים שלנו, דיילי קרקע ודיילי אוויר ומדריכי טיולים, קיבלו הכשרה בשפת הסימנים. זה לא אומר שהם יודעים לתקשר באופן מלא בשפת הסימנים, אבל מספיק... אבל יש גישה ויש הבנה. שיש כאילו גם את האפשרות לבוא ולהגיד, יש מישהו שאני רוצה שהוא ירגיש בבית, בסביבה שלי. זה אומר לשים תדריך שירות בברייל במטוסים. לא כי יש אוכלוסייה מאוד גדולה, שקוראת ברייל, אלא כי אני רוצה לבוא ולתת לכל הצרכנים האלו את המקום הזה. זה מסר מאוד מאוד יפה. איך זה יתקבל אגב בקרב העובדים? יש כאן הרבה מאוד דברים. אני כן אגיד שיש אנשים שכשרואים אותי הולכת במסדרון במשרד, חותכים לכיוון אחר, כי הם יודעים שיש איזה משימה חדשה. אבל כן, יש הרבה מאוד רתימה, ויש הרבה מאוד אנשים שזה מתחבר להם, באמת גם לעולם האישי וגם לעולם הערכי, וגם לעולם העסקי, כי באמת יש כאן הרבה מאוד פוטנציאל. אני לא מדברת על פילנטרופיה, הרי בסופו של דבר חברה עסקית צריכה להרוויח. אז אם יש לי כאן פוטנציאל לקחת את אותם 18% של צרכני נגישות ובני המשפחה והחברים שלהם, שלא נדבר באמת גם על הגיל השלישי, יש לי כאן אפשרות למכור יותר, וזה כאן חלק מהעיסוק הכלכלי. וזה באמת משנה לנו את התפיסה. אבל זה אומר שבעצם בכל מקום בעשייה שלנו, אנחנו בודקים איפה אנחנו יכולים לעשות את הדברים אחרת. מאוד מאוד מרשים, אז אושרה, תודה. המיזם הוא שותפות של הג'וינט, ציונות 2000 וביטוח לאומי, נכון? שבפני עצמו זה שילוב מאוד יפה. נכון, אז אנחנו בעצם מיזם חברתי-כלכלי, שנוצר בצורה משותפת מתוך החוזקות של כל אחד מהארגונים האלה. אנחנו בציונות 2000, מעל 25 שנה כבר עובדים עם עסקים בעצם לצמצום פערים חברתיים,
ויחד איתנו בעצם הצד השני בתוך מיזם שווה פיתוח באמת ג'וינט ישראל מעבר למוגבלות כחלק מג'וינט ישראל שפועלים בעצם לקידום האוטונומיה ומסוגלות וחיים עצמאיים של אנשים עם מוגבלות. אלינו הצטרפו גם קרנות הביטוח הלאומי בעצם, הקרן למפעלים מיוחדים, שהיא בעצם עוד זרוע פעילות של הביטוח הלאומי, שהוא מייעץ לממשלה בנושאים של ביטחון סוציאלי, והשותפות הזאת נותנת לנו ערך, כי היא מביאה באמת את הכוח של כל אחד מהארגונים והיכולת שלו לפעול מתוך נקודת מאוד, המבט הזאת. אז עסק שמעוניין להיכנס לתהליך הזה ולעבוד איתכם, איך עושים את זה? אז אנחנו מזמינים את כל העסקים בעצם להצטרף אלינו לתהליך של שווה פיתוח, החל מאיתור הבעיה, הקושי שאיתו אפשר להתמודד, ואז באמת בחינת הפתרון, למידה מאוד משמעותית יחד עם אנשים עם מוגבלות, ועד היציאה עם זה החוץ, זאת אומרת, איך אני מתקשר את זה בצורה הטובה והמדויקת ביותר עבור אנשים עם מוגבלות, כדי שגם הם כלקוחות יבואו ויצרכו את זה. ואז בעצם תיווצר לנו המציאות המרחב הצרכני השוויוני הזה שאנחנו יכולים לקחת פה בעצם. נהדר, אז מוזמנים להצטרף, ושני, תודה רבה. תודה רבה.